זה הדבר הכי חשוב. גם אתם. שבא, כל עם ישראל. יהיה יום טוב לעם ישראל. זהו? לדעתי הפתקים למה לא הספיקו לכם שם. יהיה מסתכל. או שכבר הפריעו למה. I think the public feels there is a need for a central party that can take decisions, that can handle the very complicated issues. And I hope we shall succeed. אתה הולך, אתה יודע, אנשים עובדים, אנשים שמים, פשוט עושים מאמץ גדול מאוד, ולפחות לכבד אותם, לתת להם את התחושה שאנחנו שותפים יחד למאבק גדול. על הכיפאק, תודה. מיסטר נתניהו פה. ביי. ביי.